שלום, אני איריס, נציגת חברת יוניק. חברת יוניק, מיון והשמת עובדים, מעניקה לכלל לקוחותיה שירות ומקצועיות בתחום גיוס עובדים. אנו מגייסים לכלל לקוחותינו בחיפה והסביבה מועמדים למגוון תחומים. בשבועות הקרובים אנו נעלה מדי שבוע סרטונים בעזרה ובמציאת עבודה, באתר חיפה.co.il. הפנייה במשרות הן לזכר והן לנקבה. להלן משרות לחיילים משוחררים ולסטודנטים. שירות ומחירה. דלת הכניסה שלכם לחברות המובילות במשק. עבודה מרתקת ומאתגרת. עבודה מול לקוחות של חברה. ניהול מסע ומתן טלפוני. תקבלו הכשרה מקיפה בתשלום מהחברה. עבודה במשמרות. מערך הסעות מכלל אזור חיפה. חדר אוכל. אווירה צעירה ודינמית. תמיכה טכנית. אתם פריקים של מחשבים? בואו לעשות מזה כסף. מגוון חברות מגייסות לשירותיהם אנשי תמיכה טכנית. מהות התפקיד. מענה טלפוני טכני עבור לקוחות בארץ ובחול, פתרון תקלות, תמיכה טכנית מרחוק ועוד. ניסיון מהשירות הצבאי, יתרון. תקבלו הכשרה מקיפה על חשבון החברה, תיחשפו לעולם טכני המושתת על טכנולוגיות המובילות בארץ ובעולם. סביבת עבודה נעימה, אפשרויות קידום נרחבות. משרות האקדמיים, מנהלי צוותים. חברות מובילות מגייסות אקדמיים למשרת מנהלי צוותים למוקדים. מהות העבודה, אחריות ניהולית ומקצועית כלפי נציגים, הכוללת הכשרה, חניכה, אימון ופיתוח הנציגים. בנוסף, אחריות ליישום הנהלים ושיטות עבודה אשר הוגדרו. מנהלי תיקי לקוחות. דרושים אקדמאים בעלי ניסיון ניהולי לניהול תיקי לקוח. מהות העבודה. שימור וטיפוח לקוחות קיימים, נתינת מענה מקצועי ויעיל. גיוס לקוחות חדשים וביצוע פעולות שימור. הרחבת הידע המקצועי תוך מענה מהיר, אדיב ומקצועי ללקוח. טכנאי שירות, חשמל ובקרה. לחברה מובילה דורשים טכנאי שירות, חשמל ובקרה. במסגרת העבודה, טיפול טכני בציוד שהחברה מספקת ונדרשת יכולת טכנית והבנה בחשמל ובקרה. כמו כן, נדרש לצד התפקיד המרכזי כטכנאי שירות, גם לקדם מחירות החברה. יתרון לטכנאי הנדסאי, מכשור ובקרה בעלי רישיון חשמלאי מוסמך. חברה מובילה מגייסת מנהלי מחירות שטח, דוברי שפות לעבודה בכל הארץ. פגישות מתואמות, יכולת גבוהה לניהול מסע ומתן, מכירה ושיווק של מגוון מוצרי החברה. ידע טכני, יתרון. מקבלים רכב ונייד, הכשרה על חשבון החברה, תנאים מצוינים למתאימים. אז שיהיה בהצלחה, צוות יוניק.